להכיר את הרוח. כתבה ריקי זקן. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, יכולתי ללחוץ את ידה, לומר, נעים לי מאוד. את אוהבת, אני אוהב. את נושבת, אני נושב. את גורמת לשמחה ומביאה שיר ללב. הרוח מעוררת שמחה, ואני רוצה לשמור עליה, את העצב לגרש. אם אהיה עצוב, הרי גם הרוח תתעצב. השמחה הופכת לשמחה גדולה יותר, כאשר אתה חבר, כאשר אתה רוצה להתחבר. הרוח משמחת אותי, ואני משמח את הרוח. הטוב נשאר ולא בורח, כשאתה טוב. הרוח משתפת כל יום, יש לה במה ויש לה מקום. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, הייתי אומר לה שאני אוהב אותה.